כבוד ראש הישיבה, כבוד הרבנים שכאן, חברי וראי, חבר הכנסת, אני בטוח גם שר לעתיד וראש העיר לעבר, ניר ברקת, מגיע לו מחיאות כפיים. והקהל הקדוש שנמצא כאן. לא פשוט לדבר אחרי ראש הממשלה. אחרי כל ראש ממשלה מדין מלכות, ובוודאי אחרי ראש ממשלה הזה שהוא נועם בחסד עליון. ומגיע לא מחיאות כפיים. אבל היום שאנחנו חוגגים בו, היום שאנחנו חוגגים אותו כאן היום, יום ירושלים, הוא יום קדוש שהרבה מאוד דברים דבוקים בו אחד לאחד. ומהקדושה הזאת כל אחד יכול לעזור כוח, אפילו אנוכי הקטן. אני עומד כאן על הבמה הזאת לא רק כיהודי שנולד בגולה ולא חלם לעלות לארץ ישראל ובוודאי לא חלם לעמוד כאן כחבר בממשלת ישראל, אבל אני עומד כאן כשר ירושלים, שזה תפקיד בעל אחריות עצומה. אני הראיתי היום בישיבת ממשלה, אדוני ראש הישיבה, לראש הממשלה את החותם הזה. החותם הזה, זה היתק כמובן, לא מקור, היה שייך, נמצא ליד הכותל לפני כמה שנים, ומה שכתוב כאן למטה, שר העיר. הוא היה שייך לשר ירושלים לפני 2,700 שנה בימי בית המקדש הראשון, בימי אחד ממלכי יהודה. ובסיפור הזה מקופל הסיפור של ירושלים כולה. גם על ההתרגשות הגדולה להיות כאן, אבל גם על האחריות הכבדה להיות חלק בשרשרת הדורות של אלפי שנה. התאריך הזה, כ"ח באייר, הוא לא תאריך מקרי. תראו בו עוד כמה דברים חוץ מאיחוד ירושלים. דיבר כאן ראש הממשלה על כך שהוא היה יום עלייתו של הרב קוק לארץ ישראל. זה היה גם יום מותו של שמואל הנביא. וזה כנראה גם היה יום של מלחמת עמלק. מה משותף לכל שלושת הדברים האלה? ואיך כל זה יכול להתחבר ליום ירושלים? מי שקורא את התיאור של מלחמת עמלק בתורה, מיד מבין את המסר העיקרי ששם. זה אומנם מלחמה, זה קרב פיזי, אבל הדרך לנצח בה זה להרים ידיים ומבט למעלה. כשהמנהיג מסתכל למעלה לשמיים, אז עם ישראל מנצח. זה הלקח וזה הסוד שאנחנו לומדים ממלחמת עמלק. אותו לקח אנחנו לומדים מסיפור של שמואל הנביא. הרי סיפורו של שמואל הנביא הוא סיפור כינונה של מלכות בישראל. אבל מלכות שמתנתקת מהנבואה דינה לא לשרוד. רק מלכות שמתחברת לנבואה היא מלכות שאחר כך תהיה לנצח נצחים, בית דוד, שלא ניתן לנתק בין מלכות דוד לבין ירושלים. כך גם בדורנו. בלי המהפכה הרוחנית שהוביל הרב קוק, שלמעשה התוצאות של המהפכה הזאת מלווים אותנו בהרבה מאוד דברים בחיים שלנו, והלב ליבה של המהפכה הזאת ולמעשה הבירה הרוחנית של המהפכה הזאת זה הבניין הזה, הישיבה הזאת. בלי זה, בלי התהליך הרוחני הזה שראשיתו בכ"ח באייר בעלייתו של הרב קוק ארצה, לא היינו זוכים גם בכ"ח באייר הגשמי וייחודה של ירושלים. מה שהיה נכון לדורות ההם הוא נכון גם לדורנו. אבל התהליך הזה
של איחוד ירושלים הוא לא מסתיים רק למה שקרה כאן לפני 52 שנה. הוא נמשך יום-יום, שנה-שנה, במה שקורה כאן בארץ ישראל. לא ניתן לנתק בין ירושלים הפיזית המאוחדת לבין הירושלים הרוחנית. אנחנו שמענו הרבה קולות בשבועות האחרונים, ואחד מהקולות שככה שמענו אותו חוזר כפזמון מאוד מאוד צרם. אחד מהמנהיגים הפוליטיים במדינת ישראל אמר הלוך וחזור, הלוך וחזור, אני בעד ממשלה יהודית, אני נגד ממשלת הלכה. אני לא נכנס למרכיב הפופוליסטי שבדבריו, איפה הממשלה ואיפה ממשלת הלכה, אבל אני רוצה לדבר על הרעיון. הניגוד בין היהודי לבין התורה הוא ניגוד שאני חושב שאי אפשר לקבל אותו. אי אפשר לנתק בין היהודי לתורה. זה שני דברים שהולכים ביחד. אנחנו התחלנו לקרוא השבת את ספר במדבר. זה ספר שמתחיל בסדר מופתי של הליכת בני ישראל במדבר, וזה ספר שמסתיים בסדר מופתי של היערכות לנחלת של שבטי ישראל בארץ ישראל. אבל כל מה שבאמצע, כמעט כל הספר, הוא למעשה רצף של משברים. משבר רודף משבר, ממשבר בחיי אישיות בשבת הבאה עם פרשת סוטה, עד למשברים בתוך ההנהגה, בין ההנהגה לעם, בין עם ישראל לעמים, גם הרוחני וגם המלחמה הפיזית. משבר רודף משבר. ויש בזה לקח מסוים גם לימינו אנו. התהליך הזה של חזרה לארצנו לא הובטח לנו שהוא יהיה קל. גם הוא רצוף משברים. אנחנו גם בשבועות האלה נמצאים בעיצומו של משבר שנולד מהרעיון כל כך לא נכון של דיבורים על ניתוק בין היהודי לבין התורה. אבל הלקח של ספר במדבר, שבסוף מהמשברים האלה עם ישראל עשה את דרכו מהר סיני, ממתן תורה לארץ ישראל ולהתנחלות כאן בארץ ישראל. זה לקח זמן. בדורנו אני מקווה שזה ייקח פחות זמן ממה שזה לקח שם. ולא צריכים לחכות לכך שיקום דור חדש. אבל זה מחייב כל אחד ואחד מאיתנו באחריות עצומה. כדי שהמשבר הזה תהיה תחילתה של צמיחה חדשה והתבססות שלנו בארצנו, גם בהיבט הרוחני ולא רק בהיבט החומרי, זה מחייב את כולנו לצבור כוחות נפש, למרות האכזבה, למרות הכעס, לפנות לעם ישראל כולו. כי מה שיפה בירושלים, היא תמיד הייתה מפתח לחבר את כל השבטים, כי היה בה הכוח הרוחני לעשות את זה, לא במקרה היא לא נתחלקה לשבטים. ואני בטוח שאנחנו נצא לדרך הזאת, והציבור שיושב כאן בבית המדרש ומה שהוא מייצג, הוא יוביל אחריו עם ישראל כולו להתאחד סביב ירושלים. ירושלים לא רק הגשמית, אלא גם ירושלים הרוחנית, ירושלים של תורה. ובדרך הזאת נדע להוביל אחרינו את כל חלקי העם, ונדע להבטיח שמהפכה עצומה שהתחילה בכ"ח באייר בעלייתו של הרב קוק לארץ ישראל, ונמשיכה בכ"ח באייר ביהודה של ירושלים וחזרתנו לירושלים, ליהודה ושומרון ולגולן, המהפכה העצומה הזאת תימשך ושום דבר לא יקטע אותה. אנחנו ננצח כי אנחנו חלק משרשרת הדורות של אלפי שנה בעיר הזאת ובארץ הזאת. חג ירושלים שמח.